קבלת תעודת ההצטיינות יעלה ויבוא מר בני ענניה, ממחלקת נוער וצעירים ראש העין. בני ענניה הוא מרכז נוער במחלקת נוער וצעירים שבראש העין. בני מרכז את פעילות הנוער בשכונת אביב, שכונה המאופיינת באוכלוסייה מאתגרת ובתושבים יוצאי אתיופיה. בני משמש כאחראי על כל תחום המנדטים במחלקת נוער וצעירים ראש העין. הוא מסייע לצוות ומנחה אותו מקצועית בתחום. בני, שצמח כיו"ר מועצת נוער עירונית ועשה שנת שירות, משמש כרכז נוער משמעותי ומוביל בעיר מזה 4 שנים. אישיותו הכובשת, מנהיגותו והדמות החינוכית אשר הוא מייצג בפני בני הנוער, סוחפת אחריה רבים מנערי ראש העין הרואים בבני דמות לחיקוי. ואכן בתקופת פעילות הצליח להצמיח מאוד בני נוער ששותפים לפעילויות הנוער השונות, לקבוצות המנהיגות, למד"צים ולקבוצות נוספות בתחומי עניין שונים. במסגרת המחוז הוא תורם רבות לקידום תחום המד"צים כמרכז של סמינרי הדרכה, אותם הוא מלווה כגורם משמעותי מאוד, מקצועי ומשפיע. תרומתו והשפעתו ניכרים גם בכנסי המד"צים ובהשתלמויות לפיתוח מקצועי. בני אהוב מאוד ומוערך על ידי צוות מחלקת נוער וצעירים ועל ידי מפקחי מינהל חברה ונוער אשר באים עמו במגע מקצועי ואישי. על כל אלה מוענקת לבני ענניה תעודת הצטיינות בתחום תכנים ותוכניות הכשרה והשתלמות לשנת תשע"ד. בני הגיע עכשיו מבית שאן באמצע סמינר והוא חוזר לשם. Nothing.